עדויות חיילים מגדוד קרקל שמתפרסמות כאן לראשונה חושפות סיפור צורם. שתי קבוצות, האחת של 27 והשנייה של 18 מבקשי מקלט, חצו לתוך שטח ישראל ביוני 2015 והוחזרו לאחר כמה שעות לשטח מצרים. זאת בניגוד לפסיקת בגץ בנושא נועל החזרה חמה. החיילים מספרים שהמקרים מושתקו והוסתרו על ידי דרגי פיקוד בצהל. אך עכשיו, לאחר שנתיים, הם מוציאים את הסיפור החוצה. הייתי בחמל, ומה שאמרו שם היה, אמרו ש-27 פליטים עברו את הגדר, קפטו אותם, קשרו אותם, שלחו אותם חזרה. בשלב שכבר זיהו אותם לתוך ישראל, חיברו את הקשרים. כולם היו שם באירוע והפסיקו להעביר הודעות ודיווחים בקשרים לחמל. המג"ד ניסה להסתיר את זה מהפלוגה, הרי מהחמל נמחקו הרשומות לזה. כל האירועים שקורים מתועדים בחמל, וזה ספציפית, שינו את זה, בהתאם למה שרצו שיהיה. כך כתבה חיילת בגדוד קרקל שחיפשה עבורנו את תיעוד האירוע בחמל של הבסיס. הייתי בחמל. הם זוכרים את האירוע הזה, אבל הם אמרו שהצבא מחק את כל הסרטונים שהיו קשורים לנושא ושאסור לדבר על זה. קיצור, השתיקו את זה ממש והעלימו הכל. הרגשתי הרבה מאוד כעס. הבנו שאנחנו צריכים לעשות עם זה משהו. הבנו שהסיפור הזה לא יכול להישאר רק אצלנו. האמת צריכה להיחשף וצריך לקרות עם זה משהו. שוטרים המצרים או שולחים אותם לכלא או מחזירים אותם לסודן, אי אפשר להתחייב שהם לא יורים בהם. היו גם מקרים בעבר שזה היה פשוט נעשה מאוד מאוד קרוב לגדר, שהם לוקחים אותם מעבר לאיזה גבעה, יורים בהם, אנחנו שומעים את היריות. אם יש דבר אחד שהמשפט הבינלאומי מאוד חד לגביו, זה שאסור להחזיר בן אדם מבלי לברר תחילה שההחזרה הזאת לא תביא לאיזשהו סכנה מבחינתו. יש לי חבר שגרתי איתו, היה חבר ממש טוב שלי, גירשו אותו והוא פשוט הרגו אותו בדרום סודן. רבים מהעדים שנכחו באירועים חששו להתראיין לכתבה, אך בכל זאת הועברה לידינו מחברת שבה נכתבו העדויות ותחושות החיילים לאחר אירועי ההחזרה החמה. ג' אמר ליוד ושין לבוא אל המגד. מלא סודנים על הרצפה. אחד על הגדר מנסה לעבור כשחמישה אנשים מרביצים לו עם מקלות על הגדר. מקל הבטן הכניסו לו ולא היה אכפת לו, ואיכשהו קפץ מהגדר על הסודנים. הוא נפל. הודיעו להם שחתכו את הגדר והחזירו אותם תוך כדי שהגשש מרביץ להם. הם היו קשורים בידיים שהצבא קשרו אותם. אנחנו דיווחנו למצרים שהם לא עברו את הגדר, והשוטרים המצרים שאלו אז איך זה יכול להיות שהם קשורים. ואז אמרו להם שהם נתנו להם לקשור את עצמם. החיילים דיברו ביניהם, והשמועות התפשטו בפלוגה. לאחר כמה ימים, המג"ד יניב פרידמן החליט לכנס את כולם לשיחה. חלק מהפלוגה שאלה אותו, בעצם האם זה חוקי כל האקט הזה? והוא אמר לה משהו כמו, מה את משפטנית, מה את מבינה בעצם בחוקים, יש אנשים בכירים בפיקוד שמתעסקים בזה. אז עד כמה מעשיו של מג"ד יניב פרידמן היו חוקיים? חשוב לומר שבשנת 2011 המדינה הודיעה על הפסקת הפרקטיקה של החזרות חמות. אגב, אמר בית המשפט העליון בפסק הדין שאם זה יחודש, זה צריך לעשות לפי הסטנדרטים הבינלאומיים שחלים בעניין. זה לא לפתוח את הגדר ולהעיף מישהו החוצה. אם אני חוזרת למקור ההיסטורי של העיקרון הזה, הוא מעוגן חזק באמנת הפליטים אחרי השואה. משום שאז היו פליטים שברחו, והם היו מגיעים למדינות, והמדינות היו אומרים, השער סגור, כן? תחזרו לאיפה שבאתם. מדובר צהל נמסר תגובה כי צהל פועל לבלימת חדירות בלתי חוקיות אל שטח הארץ, על מנת לשמור על ביטחון האזרחים. במקרים המתוארים לא התבצע חדירה אל שטח הארץ. המסתננים נבלמו עוד בשטח מצרים. המג"ד אמר באופן מפורש שהייתה החזרה חמה באירוע הזה של 27 פליטים שנכנסו לשטח ישראל. תגובת דובר צהל נוגדת את עדויות החיילים, אך באופן תמוע היא סותרת גם את גרסת משרד הביטחון עצמו, שהודה כי אכן התבצעה החזרה חמה. כך נכתב בתגובת משרד הביטחון ב-2015. בחודש יוני 2015 התרחשו שני אירועים בהם בוצעה החזרה מתואמת של מסתננים משטח ישראל לשטח מצרים. זאת על פי החלטה ותיאום של דרגים טקטיים בשטח. בהתחשב בעובדה כי החזרות מתואמות אלה בוצעו בניגוד למדיניות, חידד צהל את הנחיותיו בדבר האיסור בשימוש בכלי זה. טענת משרד הביטחון שדרגים טקטיים בשטח ביצעו את ההחזרה בניגוד למדיניות,
אינה מתיישבת עם עדויות החיילים. אז אמרתי לו שאני יודע שזה לא חוקי, שזה נגד האמנות שמדינת ישראל חתומה עליהן. והוא אמר שהוא קיבל את זה כפקודה מהמח"ט, או דמות פיקודית מעליו. לא אהבתי שהמג"ד השתיק את החיילים. בשיחה הוא הסביר על ההחזרה החמה. הוא אומר שהמח"ט מדבר עם יועץ משפטי ועם מפקד האוגדה, ושהם לא עושים מה שבא להם. אבל אתה מכיר את המקרה, שני אירועי החזרה חמה, שאתה הורית בעצם להחזיר 27 זרים לשטח מצרים. לא מכיר אירועים של החזרה חמה. אני גם לא עונה לך על זה בטלפון, אני לא יודע מי אתה. בסדר? אני מבחינתי, מה שהצבא ינחה אותנו, זה מה שנעשה. קיבלת תשובה מדובר צה"ל, זאת התשובה. אנחנו פנינו לרשויות הצבא, ואכן קיבלנו תשובה, כן, שהייתה פה תקלה נקודתית. התיק הזה 4 שנים היה בבית משפט, וכל פעם הייתה תקלה נקודתית. אני מאוד חוששת שאפילו עכשיו, כן, אנחנו יושבים פה בחדר, באוניברסיטה, וכן, נהנים מאחר צהריים, יכול להיות שבשעה הזאת בדיוק, עוד פעם, כן, בשוגג, קורית איזו תקלה נקודתית, וזה קורה עוד פעם. אם אני בתקופת שירות הקצרה שלי מהפרספקטיבה המאוד צרה שהייתי נמצא בה, שמעתי על אירוע כזה משמעותי וכזה חמור, אני יכול רק לתאר שעוד אירועים כאלה קרו. משבר הפליטים העולמי רק הולך ומחריף. מיליוני בני אדם עוברים גדרות גבוהות ומסעות ארוכים בחיפוש אחר עתיד טוב יותר. גם אל גבולות ישראל יגיעו אנשים נוספים שיבקשו מקלט מזוועות מלחמה, רצח עם או רעב. ושם בגבול, הרחק מעיני הציבור, יש חשש עדיין שחיילים וחיילות צעירים יתבקשו לדחוף את מבקשי המקלט חזרה אל אזור הסכנה. שמי אופיר אברבוך, אני בן 18. לפני כחצי שנה נדרשתי להתייצב לשירות צבאי. אני החלטתי לסרב להתגייס לצבא, ועל כך אני משלם בקליות חוזרות. עד כה ישבתי 150 יום בכלא צבאי, בסבבים של 8 קליות. בתקופת הצו הראשון והמיונים הראשונים עוד רציתי לשרת בצבא, ואפילו לעשות מה שנקרא שירות משמעותי. התמיינתי ליחידות מובחרות, לטייס, והייתי בגדנה של שייטת 13. אחרי שלמדתי ושמעתי הרבה על מה שהצבא עושה, ואחרי שנחשפתי לחומר על אלימות ועל מוסר, הבנתי שאני מתנגד לשימוש באלימות בכל דרך שהיא. אני לא יכול להסכין עם מערכת שמשתמשת באלימות לשם פתרון סכסוכים. בבחירה שלי לסרב, השפעתי הרבה באמת מכל האנשים שעשו זאת לפניי. לולא הם, ייתכן שבכלל לא הייתי יודע על האפשרות הזאת, והייתי חושב שבאמת הצבא הזה, להתגייס לצבא לשירות משמעותי או אפילו לשירות לא משמעותי, היא הבחירה היחידה. חשבתי שזה מה שכולם עושים וזה מה שאני צריך לעשות. עוד דבר שהשפיע עליי הוא צפייה בעדויות רבות של ארגון שוברים שתיקה. הבנתי שגם בן אדם טוב שחושב שהוא מגיע לשם והוא ישפיע לטובה, אז כשהוא מגיע לפעילות המבצעית, אז הוא בעצם הערכים הצבאיים וכל מה שהוא כל הפקודות שהוא מקבל וכל הלחץ שמסביבו הוא לרוב מכריע לעומת הערכים שהוא מביא מהבית. באקט הסירוב שלי חשוב לי להבהיר שבעצם לא כל בן אדם שהוא אזרח המדינה מסכים למה שהצבא עושה. שיהיה ברור שלא מדובר כאן ביהודים נגד ערבים לצורך העניין, אלא באנשים שלווים שרוצים לחיות בשלום לעומת אנשים שרודפים אחרי כוח ומאמינים באלימות. בתחילת הדרך אני האמנתי שהסירוב צריך להיות משהו אישי שלי, ולכן אני באמת סירבתי 7 פעמים לשירות צבאי, בלי לערב שום גורם תקשורתי בזה, בלי להצהיר את זה בפומבי. לאחר הרבה פעמים שחזרתי על סירובי בבקום לשרת בצבא, הבנתי שיש משמעות מאוד גדולה לבוא בעצם ולצעוק את מה שאני אומר. אני רוצה שכל נער שמגיע לגיל הזה יבין שגם אם הוא בוחר להתגייס, הוא בעצם מקבל החלטה שיש לה מטען מוסרי מאוד חשוב. והעובדה שהוא הולך עם הזרם, שזה מה שהרוב עושה, לא מקלה מהאחריות המוסרית של הבחירה עצמה. מדברים איתי על מצב שבו כולם יסרבו, אני חושב על המצב שבו כולם יתגייסו וכולם יגידו כן לדבר הנועה הזה שקורה. זה הרבה יותר מפחיל אותי לחשוב שכולם הולכים עם העדר, כולם הולכים אחרי כל מה שאומרים להם. מההיסטוריה אנחנו יכולים לראות דוגמאות רבות למקרים שבהם
אנשים לא חשבו על מה שהם עושים, וחשבו שהם תורמים, חשבו שהם עושים את המעשה הנכון, וזה הלך למקומות מאוד רעים. כסבן מצפון חשוב לי להבהיר שאני לא מתנער או משתמט מהאחריות החברתית שיש לי. אני 3 שנים התנדבתי דרך תנועת נוער, ואני מאמין שבהמשך החיים שלי אני אתרום עוד רבות לחברה, ואני רוצה שכל נער ונערה יבין שיש דרך לתרום לחברה גם בלי להחזיק נשק ביד, וגם בלי לשתף פעולה עם המערכת הצבאית. Okay, when we talk about the South Hebron Hills area, we are talking about Palestinian villages that are spreaded in the South Hebron Hills area. And this area is extended down and down until the Green Line. All the Palestinians, they are living in small villages like the village of Sarura. Mostly they live in caves and tents without any services, without, you know, water running, electricity, roads, health services. And since the Israeli occupation of the 67 until this moment, the Israeli occupation authority working hard just to make the life of the Palestinians harder and harder to push them to leave. First, they divided this area for 2 different parts. One part is declared as a firing zone area and they named it 19th. And the other part is targeted by confiscating the Palestinian land and establishing the settlements. Almost every week we have like demolition somewhere like in the area. The sheep, they are grazing their sheep and they might like enter a closed military area or in a place, and this is like an excuse for them to being arrested. يتخيلوا بشنات 2000 بلوتا كنا אנשים مخربت خروبه مخربت ضروره من المفجره من كل يزور شلا مسافر يطا اريم شل دروم شل خبرون עשו פינוי ל6 חודשים, שאמרו זה שטח צבאי. ב-2000 היית בגיל 35, אבל 35 שנה אני לא ראיתי אף פעם הצבא לא מתאמנת בתוך שטח פלסטינאים. התחיל לעשות חוות מעון, התחילו לבנות אביגי, לבנות מספר העיר. עשו איזה 10 מתנחלות. איך אתה אמרת? זה שטח אש ואתה מתחיל לשים יהודים חדשים או מתנחלות חדשות. The goal of all these agricultural settlers, violence, everything was like completely clear that pushing us forcefully to respond in a violent way. Why? They need like kind of excuses there to be easy for them to implement their strategy or policy of eviction. Since that time, you know, we started like in this way, the non-violent joint struggle. I mean, having Israelis, internationals, Palestinians all together, you know, and fighting the occupation. You can imagine, like, without any services, you know, aggressive rule, settlers violence, you know, so no stability at all. But, you know, the Palestinians, they are creating life among all these injustices. Now we reach, like, the point of Sumud. The idea of Sumud is how to encourage those people who already left to come back to their, you know, caves, to their land, and to restart again their life. The plan is first to show to everyone the effectiveness of the non-violent joint struggle, okay? And to tell everyone, our struggle with the occupation, it's not like religious struggle. We are all Muslims, Christians, Jew, we are all together, you know, we are fighting for the injustice, okay? And we are fighting just to put an end for the occupation. So we decided like to do it, I mean, to come down to the village and to start like rehabilitating the caves and, you know, to plant the trees and so on. Now we are using like this place until we encourage the people to come back. And then the plan is how to rehabilitate most of the caves here and to help the people and to get them to come back and to coordinate also and to work with the owners of the land. We see like the willing for them to come back, but you know, they had really a very bad experience. And you know, really, we can't like blame them. They care for like their kids, their families and so on. They were like 3 times like the Israeli army
raid the camp and, you know, destroy things, you know, even use like a violence against the volunteers here and destroying and, you know, confiscating the things of the camp, even like the mattresses and the generator, all the things like for doing living here, you know, they confiscated. Last week, you know, they arrested like one of the activists and, you know, they put him in jail like for 3 days. There was not like clear charge for him, so they released him until after we pay like the fine for him. And also they arrested another child, my son also, he's 13. They can use any military excuses, you know, just to arrest, you know, and to do all these things, you know. They can like enter like the caves, destroy, to do whatever, you know. But, you know, we never give up and we are continuing here in Sumud. מאבק ממושך ובלתי פוסק להכרה בחטופי תימן המזרח והבלקן והעוול שנעשה להם, ההשמצות והספקות מתחילים להיחלש אל מול האמת שעד עד מבצבצת ומתחילה לצאת אל האור. לאחר הפגנת הענק המוצלחת בירושלים, התאספו מאות להפגין מול קריית הממשלה בתל אביב בדרישה להכרה, צדק וריפוי. והיינו בכל הוועדות, וינקובסקי, כהן, כל הוועדות האלה, ובוועדות השופט כהן אמר במילים האלה, אני רואה שכל המקרים דומים מקרה למשנהו, כולם דומים, אין משהו חריג. זאת אומרת שהייתה כאן איזה קבוצה שלקחו את הילדים, כולם באותו סרט נע, כולם נחטפו אחד אחד. הייתה מדיניות מובהקת של הפרדת התינוקות מידי הוריהם, ובהתאם למדיניות הזאת, מיד עם רדתה של אמא ואחותי מהמטוס, הפרידו ביניהם, לקחו את הבת והשאירו את האם. בכתב ההגנה של המדינה קיבלנו הרבה מאוד מסמכים, ובין המסמכים גילינו שהיא נפטרה כביכול ב-25 לספטמבר. לא ברור איך זה קורה שהיא יורדת מהמטוס ונעלמת ומחליטים שהיא מתה. אבל למרבה ההפתעה, כשקיבלנו את כל המסמכים הללו, אז גם גילינו שאת הקבר הזמינו לה יומיים לפני שהיא נפטרה. כששאלנו את המדינה איך יכול להיות, אז הם טענו שזה טעות. אמא שלי נחטפה, לאבא שלי גנבו את אשתו. היא הייתה שבוע בבית חולים, ביום השביעי הוא בא מיטה רכה. אין אף אחד, הוא שואל את החולים, שואל את הרופאים, איפה היא? אין קול ואין עונה, אמרו לא יודעים. אני גדלתי כמובן בלי אמא מגיל 3 חודשים. כשאבי התחתן פעם שנייה, נולד לו בן, שנה וחצי היה, חטפו לו את הבן הזה גם כן. גם אותי נוסו לחטוף, ואז אמא שלי באה מהחלונות, היא באה עם איל ארוך ושמה אותי מתחת למיל, וככה אני בעצם הולצתי מהחטיפה. אבל עשו עלינו ניסויים, שבחלקם היו הגזזת, פוליו, וכל מיני ניסויים מהסוג הזה, שרק עכשיו המדינה מתחילה להכיר בזה. הוציאו אותנו בתי ספר, הכניסו אותנו קופת חולים, סגרו את הדלתות ואת החלונות, שמו לנו חומר שאני לא יודעת להגיד אותו, ופשוט תלשו לנו את השיער. נשאלת השאלה, כיצד מתאפשרת פרשת זוועה כזו במציאות? כיצד מתפרסים הטיוח והכחשה המדיניים על פני עשרות שנים? והיכן ההכרה הממשלתית והתיקון כיום? יש הכרה, המדינה הכירה בעניין, צריך עכשיו שהמדינה תקבל אחריות ותתנצל בפני המשפחות. אני מחוקקת כרגע חוק שהוא נמצא בהכנה לקריאה, הוא כבר עבר הכנה לקריאה ראשונה, הוא יעלה עכשיו במושב הזה על שולחן הכנסת. לפתוח את הקברים, כל משפחה שתרצה לדעת האם יקירה קבור שם, תוכל לפתוח את הקבר. וסוף סוף נוכל לדעת האם יש בתוך הקברים גופות או אין אף אחד. ואם אין אף אחד, אז אנחנו מבינים שנעשה פה פשע שלם. בתחילת הדרך, המשפחות והפעילים נתקלו ביחס מזלזל. חוסר אמון וביטול של המאבק והמצוקה שלהם.
אך כיום, עם הפריצה לתודעה ואל מול ההוכחות המוצקות שנאספות ויוצאות לאור, גם התקווה להכרה ממשלתית רשמית וחשיפת האמת הולכת וגדלה. המוני ישראלים מוצאים מפלט מהחום ברחצה בים. במהלך השנים, החופים הפתוחים הצטמצמו כשהוברו לידי בעלי הון לצורך הקמת מלונות, קניונים, מתקני התפלה וכל דבר שיכול להעניק להם שליטה וחיזוק כלכלי. ב-2004 נחקק חוק החופים שמטרתו לעצור את הבנייה לאורך החוף ולשמור על החופים נגישים ופתוחים לאזרחים. למרות זאת, פרצה בחוק מאפשרת לתוכניות שאושרו לפני כניסת החוק להמשיך כרגיל ובכך לתת ללמעלה מ-50 תוכניות בנייה נוספות להתממש. קמפיין שמובילים פעילי הסביבה וארגון זזים דורש שבחוף יבנו רק ארמונות מחול ולא ארמונות לבעלי ההון. אנחנו תומכים, אנחנו קוראים לתיקון לחוק החופים שיעצור את הבנייה הזאת וישמור על החופים לציבור, לאזרחים. והתיקון בעצם בא ואומר, זה שאושרו תוכניות בנייה בשנות ה-80 וה-90 לפני שהחוק עבר, זה יגרום לחוק החופים לחול גם על התוכניות האלה. אנחנו רוצים לשמור על החוף. הנבחרים שלנו, אם הם חכמים, הם צריכים להבין שכדאי שיהיה לנו טוב לאזרחים פה, כי אנשים מתחילים לאט לאט להיפלט החוצה. אני רוצה לראות ים אמיתי, לא בתמונות. וזה למה אני פה. אפשר לחפש בגוגל חופים זזים ולהצטרף לעצומה שלנו, שזה בעצם קריאה לחברי הכנסת. לתמוך בחוף. יהיו עוד פעילויות, לפעול לפעילויות ולהצטרף ובעצם להפעיל לחץ על נציגי הציבור וחברי הכנסת שבכוחם לעמוד לצד האזרחים או בכוחם לעמוד לצד הטייקונים נגדנו. במועצה יש 35 יישובים, 29 מהם זה יישובים יהודיים, קיבוצים, מושבים ויישובים קהילתיים, 6 יישובים בדואים. המועצה מונה היום כ-30,000 תושבים, ש-30% מהם הם תושבים בדואים והיתר תושבים יהודיים. בתוכנו, משגב, אני היום כמעט לא מבדילים בין היישוב הבדואי ליהודי. כולם עושים את אותו דבר, כולם משולבים, כל הפעילויות שלנו. אני לא מכיר פה כפרים ריקים. אני מכיר את הגליל מצוין, אני לא מכיר כפרים ריקים. בגליל למעט בירם ויקרית שם בגבול הצפון. אבל פה באזור אני לא מכיר כפרים ריקים. הסיפור של כרם וברית הוא מאוד בולט, אבל במועצה, במועצת משגב, יש לדוגמה את הסיפור של מיער. מיער כן. שליד יעד. לכל אחד יש את האסון האישי שהוא נושא איתו. וכל אחד שנמצא שם, באמת זה, אם זה קרה לו, או אם זה זיכרון שעבר אליו, אז זה בהחלט אישי. אבל מצד שני, מיער לא קיימת יותר. ורוב תושבי מיער עזבו מיוזמתם וגרים בשעב או בקאבול או בכפרים אחרים. מיער לא קיימת יותר. וכמו כל אחד מאיתנו, אתה יכול להמשיך ולהגיד, זה הנרטיב שלי, ועם זה אני אמשיך לחיות, ואני אעשה את הכל כדי לחזור לשם. ואני מבין מי שעושה את זה. אני חושב שזה לא מציאותי. ואם מישהו ימשיך בנרטיב הזה, אז זה לא מתיישב עם הנרטיב של מדינת ישראל. אבל כאילו חזרה שלהם למיער היא לא נגיד איזשהו שינוי דמוגרפי או... כלומר, למה בעצם לא לאפשר להם... מיער לא קיימת יותר. אין שטח שנקרא מיער. הם יכולים לראות, זה זכותם, אנחנו לא... ניכנס לכל אחד מה הוא חושב וזכותו, וזה מה שהוא מרגיש, אז הוא מרגיש ככה. אני אומר לך שבשטח עצמה אין מקום שנקרא מיער, אין לו שטחים. כל מה שאולי היה פה כשברחו ב-48, לא קיים יותר. המציאות השתנתה. וחלק ממה שאנחנו עושים זה להסתכל על המציאות בעיניים ולראות איך חיים איתה קדימה. ולא חוזרים אחורה 70 שנה ומנסים לעשות אנדו למה שהיה לפני 70 שנה. אי אפשר. אני הייתי, אם היה תלוי בי, הייתי חוזר למלחמת העולם השנייה ועושה אנדו לכל השואה הישראלית, היהודית, סליחה.
כן? אם הייתי יכול לעשות אנדו, שם הייתי.